חדשות ספורט, יום חמישי 22 באוגוסט, היום שלב הפלייאוף של הליגה האירופית, מכבי תל אביב מול בצ'קה טופולה בהונגריה. כזכור, מאמן מכבי תל אביב לאזיטיץ' אימן בשנים האחרונות את בצ'קה טופולה הסרבית. המשחק יהיה בהונגריה, שלב הפלייאוף של הליגה האירופית, גומלין בשבוע הבא. כזכור, אחרי שמכבי תל אביב עברה את הקבוצה הליטאית פוני בסי, הבטיחה שלב בתים אירופי. אז המשחק יום 9 בערב, ספורט 1 בהונגריה. כדורגל, אנסיבה, המגן הקונגולזי ששחק בבורטו, ישחק בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל ויחליף את קורנו, שקורנו ישחק בסנט אתיין הצרפתית. סונגרן עוזב את מכבי חיפה בכדורגל. כדורגל, הליגה הלאומית, מחזור ראשון, מחזור פתיחה, הפועל רמת גן מול כפר סבא, מכבי יפו מול מכבי הרצליה, ניר רמת השרון מול כפר שלם, ורעננה מול נוף הגליל. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום לכולם, כל טוב, בשורות טובות, להתראות.